שלום חברים וברוכים הבאים שוב לערוץ שמוקדש כולו לצילום, עריכה ואנימציה. לי קוראים רף, והיום אנחנו נלמד איך עושים את המעברים האלה באפטר אפקטס. תשארו איתי לאחרי האינטרו ונלמד איך עושים את המעברים האלה, די פשוט, אתם תוכלו ללמוד את זה תוך כמה דקות, trust me, יאללה, go. חזרנו, ורק משהו קטן שאני מבקש מכם לפני שאנחנו מתחילים, תלחצו על הכפתור סאבסקרייב פה למטה, תלחצו על הפעמון כדי שתוכלו לדעת מתי יוצא בפעם הבאה סרטון חדש או עדכונים אחרים, ותשתפו את הסרטון הזה אם יש מישהו שאתם חושבים שכדאי שגם הוא ילמד את הטכניקה המגניבה הזאת של המעברים באפטר אפקטס. לא מזמן ראיתי את הסרטון הזה של אחד החבר'ה בקבוצת עורכי וידאו בישראל, די אהבתי את הפתיח, את המעבר לשוט הבא, ודי עניין אותי איך בעצם עושים את הדבר הזה, כי למרות שהשוטים צולמו טוב מאוד, אבל המעבר הזה גורם להם לראות הרבה יותר מרשים והרבה יותר מדהים כאשר הם עוברים אחד מול השני, בעזרת המעבר של העשן הזה. זה די פשוט, אתם צריכים רק שלושה דברים, אתם צריכים את הסרטון הראשון, סרטון השני שאליו אתם עוברים, זה לא חייב להיות צילום רחפן, אבל אני כן ממליץ שזה יהיה צילום עם תנועת מצלמה, למרות שגם צילום סטטי זה יכול לעבוד, אבל תנועת מצלמה תמיד משפרת את כל המעברים האלה ונותנת להם טיפה יותר דינמיות. וכמובן הדבר השלישי שאתם צריכים זהו הסרטון מעבר. בסרטון הזה שאני אראה לכם כדוגמה, מעבר היה בצורת עשן, אתם יכולים לקחת כל דבר אחר, אש או כל דבר אחר שאתם רוצים יעבוד בדיוק באותה צורה, רק מה שרצוי, סרטון מעבר, זה שאתם הולכים להשתמש בו במצב האופטימלי, צולם על מסך שחור או על מסך ירוק כדי שתוכלו לעשות איזשהו מסק או כדי שתוכלו תמיד להעלים את הצבע המיותר. אז נתחיל ממשהו די פשוט, אני פתחתי את הקומפוזיציה ב-24 פריים לשנייה, Full HD, 1920 על 1080p, לחצתי על OK, אני עשיתי אימפורט לקובץ הראשון, לקובץ השני, אלבש אותם אחד אחרי השני, איפה שאני חושב שאני רוצה שיהיה לי את המעבר הזה, ואז לקחתי את הקובץ של המעבר, השתמשתי בעשן, ושמתי אותו מעל השוט השני שאליו אני רוצה לעבור. עד כאן במובן די פשוט, זה רק הלאוט של הקומפוזיציה. מה שאתם עושים אחרי זה, אתם לוקחים את הסרטון השני שאליו אתם עוברים, ולאחר מכן תשימו לב שהתפריטים של After Effects אצלכם הם בדיוק כמו אצלי, במידה ולא תלחצו על F4, וזה יחליף לכם את התפריטים של הטיימליין למטה. משם די פשוט אתם בוחרים שהמסכה של השוט השני יהיה הסרטון של העשן או כל דבר אחר שאתם שמים. אתם פשוט לוחצים על הטאב של Track Mat, ויש לכם אפשרות לבחור כל מיני פונקציות, תבחרו Track Mat Alpha. אבל אם אתם תשימו לב, אצלי הסרטון של העשן הוא יותר מכמה שניות, לוקח לו זמן עד שהוא מתחיל להתפזר בכל המסך, וזה קל לפתור את זה, אני פשוט עושה את זה עם Time Remap. אם אתם ראיתם את הסרטון הקודם שלי על ה-Time Remapping, על איך לעשות הילוך מהיר, הילוך איטי, אני אצרף את הסרטון הזה בסוף הסרט הזה, וגם לינק למטה כדי שתראו על מה אני מדבר. אנחנו עושים Time Remap לקובץ של העשן, שמים Keyframe בהתחלה שלו, ואת ה-Keyframe בסוף שנוצר לנו בגלל ה-Time Remap, אנחנו פשוט מזיזים קדימה, או להתחלה של השוט, כמה שאנחנו רוצים שהזמן של המעבר שלנו ייקח. אם לדוגמה אני רוצה שהמעברון הזה יהיה באזור השתי שניות, אני פשוט לוקח את הקיפרם האחרון שלי בטיים רימאפ של הקובץ של העשן ומזיז אותו שתי שניות מאז הקיפרם הראשון. לאחר מכן כאשר יש לנו את שני הקיפרם האלה של ההתחלה והסוף, אנחנו נותנים להם איזי ניאז אאוט כדי שהמעברון יגביר את הקצב ויעצור לאט, ויש לנו את הסרטון של העשן שמתפזר לנו על כל המסך. אני מקווה שאתם הבנתם למה אני מתכוון, אם לא תסתכלו מה אני עשיתי כרגע זה די פשוט. אבל נוצרת פה בעיה אחרת, שכרגע, בגלל שנגמר לנו השוט הראשון, יש לנו מסך שחור. יש אפשרות לפתור את זה די בקלות, אתם לוקחים את השוט השני אליו אנחנו עוברים, בוחרים אותו, לוחצים Ctrl-D, Duplicate, מעבירים אותו ללייר הכי עליון, זאת אומרת הוא עכשיו יהיה מעל כולם, ואפקטים אתם הולכים ללשונית של ה-Key, King, Key, אני לא זוכר בדיוק קוראים לה, אתם בוחרים בתוך הלשונית הזאת, יש אפשרות מה שנקרא Extract, אתם בוחרים וגוררים אותו על הלייר העליון שכרגע אנחנו יצרנו, ומשם אתם עושים Keyframe ב-Black Point, באים לסוף הטרנזישן, עושים keyframe ומורידים אותו לאפס, וזהו, זה פשוט ייתן לכם עוד לייר של כביכול מעברון אחד קטן שהוא לא תלוי בעשן, אבל הוא כן ייתן קצת טיפה יותר רעש. אז זה בעצם כל התהליך הוא די פשוט, ושוב לסיכום, אני אזכיר את הטיפים, אתם יכולים להשתמש בהם, אבל לדעתי הם כן יתרמו לכם למעברים האלה וכן ישפרו אותם. אז בשוטים שאתם משתמשים בעצם למעברים, רצוי שתשתמשו בשוטים של תנועת מצלמה שעוברת משוט אחד לשוט השני, זאת אומרת אם המצלמה זזה שמאלה בכיוון אחד, בכיוון השני רצו שגם תזוז או שמאלה, או קדימה, או אחורה, לא ימינה, כי אז זה סוג שייצור לכם התנגשות בין השוטים. תמיד תחשבו על תנועת של המצלמה, אם אתם באים שמאלה, אז משם פשוט עלו למעלה, קדימה, אחורה, או אל תבואו לצד השני. והקובץ של המעבר, אני מזכיר לכם, רצו שהוא יהיה של אובייקט אחד שקורה איתו משהו, ומסביבו אין כלום, יש איזשהו מסך שחור, או איזשהו רקע מאוד כהה אחרת.
שכל הרקע הזה יהיה סוג של מסכה וזה יגרום לכם לרעש, ובעצם אנחנו מאבדים את הפואנטה של השוט הזה. אז אנחנו סיימנו עם הטיטוריאל הזה, אני מקווה שזה עזר לכם. די פשוט, תלמדו את זה תוך כמה שניות שאתם תתרגלו את זה. אם אתם מסתפקים, תרשמו לי בתגובות או במייל או בפייסבוק, איך שנוח לכם, אני אענה לכם. ומעבר לזה, אני גם אשמח לראות מה אתם עושים עם הדברים האלה. שלחו לי גם עבודות שלכם, אני אתן לכם פידבק אם אתם רוצים. ולפני שניפרד, שוב אני אשמח אם תלחצו סאבסקרייב על הפעמון, תעשו לייק, תשתפו את הסרטון הזה אם יש מישהו שאתם רוצים לשתף איתו את הסרטון הזה ואתם חושבים שכדאי לא ללמוד את הדברים האלה. זה רק יתרום יותר לערוץ וזה רק ייתן לי את האפשרות לעשות יותר סרטונים בשבילכם. נראה לי חפרתי מספיק. עד הפעם הבאה, ביי.